או נחשפים לתכנים פוגעניים ואלימים בסמארטפונים. עכשיו ארגון עזים לקדושה החליט להילחם בתופעה. אהלן, אהלן. יהודה, איך אמרנו? קורסיה? כן. קורסיה. מחברי הנהלת ארגון עזים לקדושה. בן כמה אתה? 21. אתם נלחמים בפורנו ובאלימות בטלפון, נכון? משתדלים, כן. יותר בפורנו או יותר באלימות? מה יותר מעניין מבחינתכם? האמת, יותר בתכנים הפורנוגרפיים מאשר בתכנים האלימים, אבל גם וגם. כלומר, הסינון שאנחנו ממליצים עליו, הוא פותר את האמת את שני הבעיות. אז אתם בעצם משכנעים בני נוער להתקין מערכת סינון על הטלפון? אנחנו בעיקר באים לשכנע את בני הנוער לקחת אחריות ולשנות את כל המציאות בכל המרחב הזה. כלומר, אנחנו מדברים בעצם על תופעה רצינית שקיימת בכל העולם, בכל המגזרים, בכל הגילאים לצערנו, והבעיה היותר מרכזית שקיימת מאשר החשיפה היא עצם התחושה והאמונה שקיימת בציבור שאין אפשרות לשנות את המצב. כן. ואנחנו באים לבני נוער, ואנחנו באים גם להורים ולמחנכים ואומרים להם, יש אפשרות לשנות את המצב, יש אפשרות לקחת את זה. אז איך זה עובד? נגיד, אוקיי, לי יש סמארטפון, מה אני צריכה לעשות? להתקין איזושהי אפליקציה? יש, בצד הטכני של הדבר זה להתקין באמת תוכנת סינון, יש שם תוכנות סינון מעולות. מה היא עושה? היא בעצם לא נותנת לי בכלל גישה לאתרים שיש בהם תכנים אלימים או פורנוגרפיים? בדיוק, היא לא מאפשרת גישה לאותם התכנים. אבל דברים משנים, זה לא... כן, זה בדיוק מה שאני מנסה להבין, שמה החידוש שאתם מנסים להבין? החידוש שהם מבקשים מבני נוער לעשות את זה מרצונם על הטלפון שלהם, נכון? והיופי הוא שבני הנוער מוכנים לעשות את זה. כלומר, שבא... למה? מה הטיעון המנצח? הטיעון המנצח הוא שהדבר הזה חייב להיות מחוץ למרחב שלנו. כלומר, אין מבחינה אנושית, יש היום מחקרים שמראים שהדבר הזה ממש פוגע, ממש מבחינה אנושית, בכל היחס של הבני נוער אחרי זה, לכל הנושא של מיניות, של משפחה, של זוגיות. אין מבחינת זה שיצאים עכשיו מחקרים לאחרונה שמראים שיש אחוזים מאוד מאוד גבוהים של זוגות שמתגרשים בעקבות שזה שאחד כאילו, הבעל או האישה נחשף לתכנים כאלה. אבל אם בעצם אותו נער או נערה מתקינים את ההגבלה הזו מרצונם החופשי, כמו שאתה מציע, למה הם פשוט לא יכולים מלכתחילה לא להיכנס לתכנים האלה? למה צריך את אותה הגבלה? יצר האדם רע מנעורה. אבל אותה הגבלה באמת מגבילה, זו כוונתי. כי הרי יש לך גם מחשב בבית, ויש לך אולי עוד סמארטפונים וגישה למכשירים נוספים. אני אגיד לך את האמת. אנחנו לא באים למכור איזושהי אשליה שכל בחור שבא להתקין את הסינון, הוא פותר ב-100% את כל האתגרים שלו בנושא הזה. אבל אנחנו כן מאמינים שבחור שהחליט שעם המכשיר שהוא איתו כל היום... אגב, זה פונה גם לנשים, אני מקווה. כמובן, כמובן. בחור ובחורה, סליחה. אבל נו, באמת, בואו ניפטר מהשיח הפוליטיקלי קורקט. בחורים צורכים בגילאים האלה לפחות, במגזרים האלה לפחות, הרבה יותר מבחורות. הרבה יותר. לא הייתי ממש... לא מוכן לקבל בכזאת קלות את ההנחת יסוד שדווקא ספציפית במגזרים. יש תמיד מחקרים שמראים ש... מה שנקרא זה... האחוזים הם קצת שונים, את האמת, לטובת הציבור הדתי בנושא הזה, אבל זה, בכלל בעיניי זה לא הסוגיה. מדובר על באמת מגפה כלל עולמית, ואין צורך באמת לשייך את זה ספציפית לאיזשהו מגזר. אבל כן, גם בנים וגם בנות, אנחנו פנים גם בקרב מוסדות של בנים, גם בקרב מוסדות של בנות, והיופי הוא שבעצם בחור או בחורה שמחליטים לקחת אחריות על עצמם ולהתקין את הצינון הזה, אבל מעבר לזה, מחליטים בעצם להעביר את הבשורה הזאת הלאה. וככה בעצם קרה שתוך 10 חודשים, אנחנו עדיין לא עבר אפילו שנה מאז הקמת הארגון, מעל 3,700 בחורים ובחורות החליטו להתקין סינון. קוראים לכם עזים לקדושה. אתה חושב שזה יתפוס כציבור החילוני השם הזה? אני אהיה איתך כן, אברי. השם עזים לקדושה ככל הנראה לא יתפוס בציבור החילוני, אבל זה לא הבעיה. הרעיון כן יתפוס בציבור החילוני. הרעיון ששישה בחורים, היינו בסך הכל 6 בחורים שהתחילו את המהלך הזה, יכולים לגרור אחריהם 300 חבר'ה, הורים, מחנכים, בחורים, בעיקר חבר'ה צעירים, בנים ובנות צעירים, לעורר בעקבותיהם 3,700 בחורים ובחורות שהתקינו לעצמם סינון, ומעבר לזה הם ישפיעו אחריהם עוד באזור ה-20,000-30,000 אנשים נוספים שיתקינו את הסינון מהשמע. אבל אתה לא חושב שבמובן מסוים זה קצת כמו לעשות משטרת מחשבות? הרי בוא נקביל את זה למשל לילד שמאוד רוצה לאכול איזשהו ממתק. אם אתה תגביל ממנו את הממתק הזה ותגיד לו אל תאכל אותו בכלל... הוא מגביל על עצמו מתוך הבנה עמוקה. אז השאלה אבל עם התשובה והפתרון במקרה הזה זה לא חינוך, ככה שלא יהיה צורך בכלל בהגבלה, אלא שתהיה איזושהי הבנה עמוקה שהתכנים האלה הם באמת באמת רעים, שלא צריך בכלל להגביל אותם, אלא שמראש לא צריך לחשוב ולפנות אליהם. את מעלה פה באמת נקודה נכונה.
אנחנו משתדלים לפעול בשני המישורים. אין בצד החינוכי, אנחנו מוצאים עשרות מאמרים, מחקרים, אנחנו בעצמנו מעבירים שיחות בכל מיני מוסדות על כל הנושא, על הפן החינוכי של הדבר, למה באמת בן אדם לא צריך לרצות את זה, כי כמו שכבר ציינו לפני, הגישה קיימת בעוד המון מרחבים, אבל אנחנו גם עדיין חושבים ורואים שעצם הסינון עצמו הוא גם כן טוב ועוזר. יפה, עזים לקדושה או... בקדושה. בקדושה. עזים בקדושה. תודה רבה. תודה רבה. בהמשך התוכנית רבותינו.